אם כמובן אפשר לעבור את הימים האלה בלי קצת ללמוד על פורים, ונלמד מתוך ספר נפלא שנקרא על שם הפור, פירוש על מגילת אסתר של הרבנית נורית גאלדור. הרבנית נורית גאלדור, כן, היא תלמידה של הרב בלייכר מחברון, שווה חברון. היא כתבה הרבה דברים, כמובן דברים יפים. אז אנחנו היום נלמד על עניין הצום. כשמרדכי ביקש מאסתר ללכת לאחשוורוש, היא השיבה לו, ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים, לילה ויום. גם אני ונערותיי עצום כן, ובכן אבוא אל המלך. אז יש פה בקשה מאסתר, כדי להצליח במשימה שלה אצל אחשוורוש, היא יש לה בקשה. מה הבקשה שלה? להשיב אל מרדכי, ככה זה נקרא. הבקשה שלה היא כפולה, היא מבקשת שני דברים: לך כנוס את כל היהודים, אחד, זה דבר ראשון. דבר שני, וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו. יש שתי בקשות. בוא נראה למה היא מכוונת בבקשות האלה אסתר. להשיב את מרדכי. דברי מרדכי אכן השפיעו על אסתר. דברי מרדכי שרווח והצלה יעמוד ליהודים, אבל התפקיד שלה זה לקבל את השליחות הזאת. והיא הבינה באופן שאינו משתמע לשני פנים את גודל השעה ואת גודל התביעה האלוקית הדורשת ממנה לילד מדרגת חיים חדשה בעם ישראל. אנחנו כבר פוגשים דבר מאוד רציני. לפעמים קורים דברים בחיים, גם בחיי האדם הפרטי וגם בחיי העם, והאדם שואל את עצמו, או העם שואל את עצמו, למה זה קורה לנו? למה דווקא זה היה צריך לקרות לנו? ולפעמים האדם מסרב לקבל את המציאות כפי שאינו צריך. למה? כי האדם נשאר במקום שבו הוא היה רוצה שזה לא יקרה. אתם מבינים מה שאני אומר? אדם רוצה שזה לא יקרה, וזה קורה, ואז מה הוא עושה עם עצמו? אבל אני רציתי שזה לא יקרה. נכון, אבל זה קרה. לא, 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 אני רציתי שזה לא יקרה. ועכשיו, אם אדם ממשיך לחשוב ככה ולתפקד בצורה כזאת, אז הוא מפסיד את האמת האלוקית. כי לכתחילה בוודאי שצריך להתפלל שלא תהיה גזירה, אבל אחרי שהגזירה קרתה אתה לא יכול לתפקד כאילו שזה לא קרה, כי הכל מאת השם. ואתה צריך לשאול את עצמך, מה הקדוש ברוך הוא מצפה ממני אחרי שזה קרה? זה שינוי מאוד גדול בתפיסה. זה שינוי נפשי, זה שינוי הכרתי, זה שינוי תודעתי הדבר הזה. אני לא מחליט כל מה שיקרה. אני צריך להיות מספיק קשוב, להקשיב לדבר השם כפי שהוא מתחולל. זה מה שאומר מרדכי לאסתר. כי אסתר אומרת לו, מה זאת אומרת? איך אני אכנס לאחשוורוש?
אבל אומר מרדכי לאסתר, אבל הגזרה נגזרה, זהו. עכשיו זה לא השאלה אם היינו רוצים שזה יקרה או שזה לא יקרה, זה לא הנושא. הנושא הוא שזה קרה. עכשיו אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, אחרי שזה קרה, מה עושים? איך אני פה מופיע מתוך התפקיד האלוקי שלי? אסתר היא תלמידה טובה, היא מקשיבה למרדכי, היא מבינה בדיוק למה הוא מכוון, ולכן היא ישיבה לו, לך כנוס. כינוס ישראל שאסתר מצווה עליו את מרדכי אינו רק התרגזות במקום אחד. כשאסתר אומרת למרדכי לך כנוס את כל היהודים, לאיזה מקום היא מתכוונת שמרדכי יביא את כל היהודים? לאיזה מקום? יפה מאוד. היא בכלל לא מתכוונת שמרדכי יביא את כל היהודים למקום אחד. היהודים נמצאים ב-127 מדינות, לא יודע אם כל כך הרבה, אבל הם מפוזרים בכל העולם, לא לזה היא מתכוונת. אז מה היא מתכוונת כשאומרת לך כנוס את כל היהודים? זו שאלה רצינית. כינוס ישראל שאסתר מצווה עליו את מרדכי אינו רק התרכזות במקום אחד כדי להכריז קבל עם ועדה על הצום, אלא הופעת הקומה האחדותית של העם. זאת אומרת, אתה יכול לגרום להתכנסות גם אם לא כולם יושבים באותו מקום. זה התכנסות של הלבבות, זה התכנסות של הכוונות, של המחשבות. אסתר קוראת להעמיק בקרב היהודים את התודעה שאינם אוסף של פרטים הנלחמים על קיומם, אלא עם שלם שנשמה אלוקית עליונה וטהורה מפעמת בכל חלקה ושוקקת להתגלות. זאת אומרת, אסתר מבקשת להחזיר את התחושה של הנשמה האחת. אדם יש לו גוף, בגוף יש הרבה איברים, באיברים יש הרבה תאים, אבל יש נשמה אחת. הרגשת השייכות לנשמה אחת. המן בא בטענה, ישנו עם אחד מפוזר ומפורז, זאת אומרת פרטים, חלקיקים, אינדיבידואלים. זאת אומרת, הטענה שלו שאנחנו חיים כאנשים אינדיבידואליסטים, לא מעניין אותנו אחד מהשני. כן, אליהו. זאת אומרת שהעניין של מפוזר זה לא כל כך, זה מצב נתון. זה המפורז, זה המכה בפטי של הסיפור. המפוזר מביא למפורז. זאת אומרת, זהו, בגלל הגלות, בגלל הפיזור, אז כמובן מתוך זה באים לידי פירוד, כי באמת מאוד קשה לשמר אחדות ולשמר לכידות כשאתה מפוזר בכל העולם. זה מאוד קשה. אז בשך 2000 שנה איבדנו את תחושת האחד, איבדנו את תחושת האחד, ואסתר מודעת לדבר הזה. היא מודעת, היא שומעת מה אומרים בארמון המלך, היא שומעת, היא מודעת לבעיה, היא מודעת גם איך מרגישים היהודים, היא מבינה את זה. אומר המהר"ל, למהר"ל יש ספר על פורים, קוראים לו אור חדש, בלשון זה שאמרה לך כנוס את כל היהודים משמע שיכנס אותם יחד, ואין צורך דווקא שיהיו כולם ביחד במקום אחד, רק שיהיו אל השם יתברך.
זאת אומרת, מה שאסתר מבקשת ממרדכי זה דבר אדיר. אמונה. היא מבקשת ממנו להתחיל להשפיע השפעה כזאת שכולם יצליחו להתחבר למגמה, למטרה אחת. זה אגב מאוד קשור לפרשת השבוע. מאוד קשור לפרשת השבוע. שמשה רבינו עולה להר סיני וים כאילו מרגיש שמה שמלחד אותם, מה שעושה אותם לאחד, המגמה האלוקית שמשה רבינו כל הזמן בנוכחותו, במעשיו, בדבריו מזרז את העם ללכת לקראתה, נעלם. ואז כל אחד לעצמו. אז ההוא רוצה סטייק, וההוא רוצה כדורגל, וההוא רוצה השתוללות, וההוא רוצה יין, וההוא רוצה סטייק. וזה ככה מספרים שמה שהיה בחטא העגל. זאת אומרת, כשאין את ההרגשה שיש לנו אידיאל אחד משותף שמחבר את כולנו, באותו רגע הכל מתחיל להתפרק. אז אומרת אסתר, תשמע, אני מבינה למה זה קורה לנו. זה קורה לנו בגלל שמצאו פה הרגשה של אוסף של אנשים שכאילו אין קשר ביניהם, וגם אם יהיו בסכנה כל אחד ידאג לעצמו. הרי 10 אנשים שנלחמים זה לא כמו 1 פלוס 1 פלוס 1 ופלוס 1 שנלחם. אתם מבינים? מה זה צבא? בעברית. מה פירוש המילה צבא בעברית? אתם יודעים? צבא זה... צבא זה להתאסף. זה לצוות. זה צוות. ואגב, מעניין כי גם בלועזית הם מבינים את זה. פתאום הבנתי את העניין. אנחנו בדרך צבא, למשל בצרפתית קוראים לזה ארמה. לארמה. נכון? יופי. ארמי. ארמי. אותו דבר. ארמי, נכון? ארמי. אותו דבר. מה זה אומר? אנשים שנתנו להם נשק. נכון? אבל יש מילה בצרפתית יותר נכונה. לטרופ. מה זה לטרופ? מלשון הטרופה. זאת אומרת, אנשים שנלחמים ביחד. באנגלית, army corps. גוף אחד. נכון. זאת אומרת, הבינו שהסיפור האמיתי זה לא שאתה נותן נשק. אם אתה נותן נשק, זה אתה עוד לא עשית צבא. זה יכול להיות שכל אחד עם הנשק בורח לכל כיוון. הצבא זה המסוגלות להתחבר למאבק ולמלחמה משותפת. זה מה שאומרת אסתר. אתה, מרדכי, יש לך עבודה. אתה הרב הראשי של הדור. אתה הרב הראשי של הדור. אתה המשה רבינו של עכשיו. ולכן מה אתה צריך לעשות? לך כנוס את כל היהודים. מה זאת אומרת? לא הכוונה שתביא אותם את כולם לשושן. זה לא הכוונה שיביא את כולם לשושן. לא לזה התכוונה. האומה צריכה להתרומם, להכיר בערך חייה האלוקי, בקיומה של מגמת חיים כללית העושה את כל איבריה אגודה אחת. כל אהבה מינה של אמן להשמיד את עם ישראל התבססה על היותו מפוזר ומפורד, נטול נשמת חיים כללי. ואסתר מבינה שהאחדות ודיבוק החברים המוציאים לפועל את תכונתה האלוקית של האומה הם התוכן הממוסס את כל הפירודיות העמלקית. כלומר, המלאק
הוא עובד על זה שנתפרק. על זה עובד הסיפור, זה הסיפור שלו, לאית שנתפרק. איך עושים, איך גורמים לזה שמתפרקים? זה פשוט. מצליחים להציב מטרות חלוקות, ובשביל זה עובדים על דברים קטנים. מה אתה רוצה, כסף? אתה תקבל כסף. מה אתה רוצה, שלום? תקבל שלום. מה אתה רוצה? רוצה חומוס, תקבל חומוס. מה אתה רוצה? בריכה, תקבל בריכה. מה אתה רוצה? תבנתם את הסיפור. ואז כל אחד נלחם על החומוס שלו, על הבריכה שלו, על השלום שלו. אתה יורד לרמה הכי נמוכה, וברמה הכי נמוכה ברור שאנשים שונים. תיקח בני אדם באותו זמן, באותו רגע. אחד עייף, השני בכלל לא עייף, השלישי רעב, הרביעי שבע, החמישי שמח, השישי עצוב. זאת אומרת, כשאתה מתעסק ברגשות, ברגשות הפשוטים של החיים, אין שום דבר משותף. רבותיי, אין שום דבר משותף. בין בני אדם הכל שונה. פרצופיהם שונים, דעותיהם שונות. איפה המשותף פה? אין משותף. כל אחד עם הצלחת שלו. נכון? זה המלאק. ואיך זה התחיל כל הסיפור הזה? משתה. משתה. החשברש עושה משתה. באים רבנים עם זקן. טוב, זה, אתם אל תיכנסו לפה, זה לא מקום טוב בשבילכם. יש לנו פה אוכל כשר למהדרין, וגם עשינו לכם הבאנו לכם אברהם פריד. בסדר? זה בזה. מה אתה רוצה, אברהם פריד, או אתה רוצה לשמוע את הכוכב נולד מת? מה אתה רוצה? עזב אותי מאברהם פריד, אני לא קשור לחסידים בכלל. אז יש לנו משהו יותר טוב בשבילך. בוא, כנס לפה. ואיזה סוגי עין אתה אוהב? כי יש לנו שני סוגים, אחד כשר אבל הוא פחות טוב. יש לנו לא כשר, אבל זה 20 שנה, זה מיוחד. עזוב אותי כשר עכשיו, תן לי את העין הכי טוב. אני לא צוחק, אני לא צוחק, ככה זה היה. ואחד אומרים לו, תשמע, אנחנו אומרים לך, זה על אחריותך להיכנס לחדר הזה, רק שתדע, זה פה, זה לא המקום הכי צנוע, אבל זה כל אחד חופשי. אין אונס, ועשתי הקדת, אין אונס, אין בעיה. מה, אני אמרתי לך להיכנס לפה? לא, אני אפילו אומר לך מראש מה קורה שם בפנים. אנחנו בפרס, בסדר? תבחר. ואז עם ישראל מוצא את עצמו, אחד בחדר כשר למהדרין, השני בחדר תמה למהדרין, והכל. ואז אתה רוצה לעשות מזה עם? ככה אתה רוצה לעשות עם? אתם מבינים איך המלאק עובד? ככה הוא עובד, המלאק. עד היום. לא חושבים שהוא לא עובד, הוא עובד. כשהוא אומר ישנו עם אחד ומפוזר, מה זאת אומרת? אמן הוא לא רק אומר מילים, זה התיק שלו. התיק שלו על השולחן, יש לו תיק כזה, איך פועלים שיהיה עם אחד מפוזר ומפורד. אבל הקדוש ברוך הוא בהשגחתו העליונה גלגל לתוך ארמון המלך מרגלת מהמוסד, שהיא יודעת את כל הסוד. היא מסתתרת, הרי היא מרגלת מהמוסד, לכן קוראים לה אסתר. היא מסתתרת. גברת, מאיפה את? תשמע, זה לא שאלה שאני אוהבת כל כך, אל תשאלי אותי, אל תשאל אותי מאיפה אני אוהבת, מה אכפת לך מאיפה אני. היא לא הגיתה את המוות מולדתה, כי היא שייכת למוסד, והיא יודעת את כל המחשבות של המן ואת כל התוכניות, ומה חשבירוש, איך החשבירוש משתף פעולה. אתם מבינים?
אז היא אומרת לו, יחביבי, חייבים לצאת מן הצרה הזאת. אם אנחנו לא נצא מן המצב הזה של מפוזר ומפורד, אין לנו סיכוי. כי על אני הולכת להתחנן למרדכי. סליחה, אני הולכת להתחנן על פי מרדכי אל אחשוורוש. אבל על מי אני אבקש? על מי? על מי? על איזה יהודי אתה רוצה שאני אבקש שאחשוורוש יחוס? על איזה יהודי? אלה שנמצאים באמריקה או אלה שנמצאים בבלגיה? על איזה יהודי אתה רוצה? מה זאת אומרת? כן, יש יהודים באמריקה, יש יהודים בבלגיה ויש יהודים בארץ. על איזה יהודים אתה רוצה שאני אבקש שהוא יציל אותם, שיבטל את הגזרה? על איזה יהודים? על כל היהודים. למה כולם? אחד הוא אזרחות בלגית, השני הוא אזרחות אמריקאית, השלישי הוא אזרחות פלסטינאית. למה על כולם? אתם מבינים מה שאני שואל או לא? זה מה שהיא שואלת אותו. היא אומרת, על איזה יהודי אתה רוצה שאני אבקש מאחשוורוש לבטל את הגזרה? הוא אומר, אני בלגי. אז הוא יגיד, מה, איזה, מי, על מי את רוצה שאני אבטל את הגזרה? מי? על היהודים? ולא, יפנו לבלגים. זה סיפור רציני. ממשיך המהר"ל ואומר, לכך תמצא בכל המגילה, כאשר באו לנצח מכתיב, לכנוס את כל היהודים, ניקלו היהודים, וכל זה כי במה שישראל הם עם אחד, לכן אם השם יתברך הוא אחד, השם האחד מתגלה על העם האחד, ובזה הם גוברים על המן וזרו, שהם הפך אחדות השם יתברך. ובשביל כך בפורים בפרט זאת המצווה, משלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים, בשביל כי אלו המצוות הם תלויים בזה, במה שישראל הם עם אחד ביותר מכל האומות. זאת אומרת, מול המלחמה של המלאק באחדות האלוקית בעולם, עם ישראל צריך לייצג את האחדות האלוקית בעולם. כתוב בארץ, הרב, לא, זה לא יכול... איפה בארץ? כאילו חייב להיות בארץ, בחוץ לארץ, איך יכול להיות אחדות? אתה צודק. אתה צודק. אבל אם אתה מדבר על הרעיון מצד עצמו, כרגע זה לא המקום גורם. ברור שכשאתה אוסף את כל היהודים במקום אחד, זה הרבה יותר קל גם להסביר להם שיש אידאל אחד. זה כמו ש במתן תורה, ויחן שם ישראל נגד האח, כאיש אחד בלב אחד, נכון? אבל צריך להביא, אבל צריך להבין עוד משהו, שיכול להיות שאתה מביא את כל היהודים לארץ והם עדיין לא יהיו עם אחד, יא חביבי. מה זאת אומרת? מה אתה חושב שהמלך יפסיק לעבוד בגלל שאנחנו בארץ? הוא יפסיק לעבוד? הוא שופך פה לא מיליארדים, מיליארדים כפול מיליארדים, כדי שבדיוק לא נחזור להיות עם אחד, למרות שחזרנו להיות במקום אחד. אחדות האומה וכל גילויי החיבה והאהבה שבין איש לרעהו הם גילוי שם השם, כי השם אחד בתוכנו, גילוי תכונת הטוב האלוקית. כלומר, זה שאנחנו מצליחים להיות טובים אחד עם השני ולשלוח מנות אחד לשני ולתת מתנות לאביונים ולדאוג לכולם וכו' וכו', כל זה מה? זה בגלל שיש לנו בחינה, יש לנו מידה, יש לנו תכונה של טוב. איפה זה בא לנו? כי השם עשה אותנו ככה. העם, להיות העם שלו, זה אומר שהבן דומה לאביו. אם הקדוש ברוך הוא קורא לנו בני בכורי ישראל, מה זאת אומרת? מילים, בני בכורי ישראל. מה זאת אומרת מילים? הקדוש ברוך הוא אומר מילים? הקדוש ברוך אומר, בני בכורי ישראל, הכוונה הם דומים לי. זה כמו הבן הבכור שלי, הוא דומה לי. אני טוב, אז הוא טוב.
אני מטיב, אז הוא מטיב. אני אחד, אז הוא אחד. אני אוהב את היושר, את צדיק וישרו, גם הוא. לזה מתכוונים כשאומרים, כשמשה רבנו בא ומודיע שהקדוש ברוך הוא אמר בני בכורי ישראל. למה, מה הכוונה? לזה? לך תגיד לפרו, בני בכורי ישראל. שואל פרו, תגיד לי, למה הם לא יישארו פה עבדים? למה לא? כי זה הבן של הקדוש ברוך הוא. מה זאת אומרת? כן, אתה רוצה לשלוט על דבר אלוקי? אתה פרעה? לפיכך אסתר אינה אומרת למרדכי רק כנוס את כל היהודים, אלא לך כנוס. מה זה לך? לאן הוא הולך? זהו, זה מה שאנחנו כל הזמן לומדים. לך, לך לך. ללכת זה ללכת למטרה, זה להתחיל לצאת לדרך שדורשת הליכה, עמל, עבודה, השתדלות. היא לא אומרת לו כנוס כל היהודים, היא אומרת לך יא חביבי, תתחיל לעבוד, זה קשה, זה לא פשוט. לך כנוס. לכינוס יש מגמה פנימית שאליה יש ללכת, לעמול לגלותה. צריך לגלות את זה. אחדות זה לא מספיק להכריז על אחדות. כנס אחדות. אז מה? כנס אחדות, אנשים באים, משתתפים בכנס, ויוצאים מן הכנס, ונגמרה אחדות. זה יפה לעשות כנס אחדות, אז מה? אתה חושב שבגלל הכנס האנשים התכנסו לאחדות אחת? בכלל לא. זה, צריך לעבוד על זה, צריך להסביר לאנשים את המטרה המשותפת, את הכיוון המשותף. לך וגלה את מדרגת כנסת ישראל, היא אומרת לו, את אחדותם, שהם כולם נפש אחת. לכן חשובה ההדגשה להכנוס את כל היהודים. איש בל יעדר, כיוון שעם ישראל הוא גוף אחד, כל איבר בגוף חשוב, ובחסרונו חסר הגוף כולו. הופעת שם השם חסרה. לכן כתוב במדרש למטה בירה, שאילו היו ישראל חסרים עוד אפילו אחד, לא היו מקבלים את התורה. למה? כי התורה זה שם השם. איך אתה רוצה ששם השם יופיע על דבר חסר? לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, גם במשתה שבעת הימים שעשה אחשוורוש לכל העם הנמצאים בשושן. התיאור הנמצאים מיותר לכאורה. נכון? היא אומרת לו, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים. ופה אותו דבר. במשתה מה כתוב? לכל העם עשה משתה לכל העם הנמצאים בשושן. למה צריך להגיד הנמצאים? בשושן. כל פעם מספיק להגיד בשושן. למה צריך להגיד הנמצאים? שם הוסבר שביות שושן עיר בירתה של ממלכת אחשוורוש, נמצאו בה אנשים מכל רחביה. ולכן הייתה שושן תמצית הממלכה. מן המתרחש בה ניזונה והתפרנסה הממלכה כולה. אחשוורוש ידע שאם כל הנמצאים בשושן ישתתפו במשתה וליבם יתפעם מהתרגשות ומהערצת המלך, הרי שהשמועות על אודות גודל החוויה בארמון יתפשטו בממלכה כולה, וכולם יעריצו ויעלו אותו. זאת אומרת ככה, אם אתה רוצה לדעת מה נעשה במדינה, לך תסתכל מה נעשה בבירה.
כמו מהפכה. איפה אתה עושה מהפכה? אתה לא עושה את מהפכה בכפר שהוא זרוק שמה בסוף הזה, אף אחד לא מכיר את זה, אתה עושה. תשמע, שמה היה מרד והייתה מהפכה, יגיד בסדר, שם שירו. מה זה קשור? אלא אתה עושה מהפכה בעיר הבירה, ואז כולם מזדעזעים. זה כמו הלב, שמשם הכל זורם לכל האיברים. גם כאן להבדיל, עבודת התשובה של מרדכי ואסתר עם היהודים בממלכה מתרכזת בשושן עיר הבירה. לכן היא אמרה לו לכנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן. מתוקף היותה תמצית כל הממלכה, ובשל העובדה שנמצאים בה יהודים מכל רחביה, תנועת התשובה שבאה ואיכותה תשפיע לרומם את היהודים בכל מקום שהם. זאת אומרת, כמובן מרדכי לא יכול עכשיו להסתובב ב-127 מדינות, והרי אסתר מבקשת ממנו עכשיו להתחיל לדבר על היהודים כדי לקנוס אותם. אז איך אני אעשה את זה? אז היא אמרה, בוא תשפיע על המחקז, תתחיל לעבוד פה על המחקז. זה כמו כל מה שלהבדיל נעשה בירושלים ובבית המקדש, זה משפיע על כל ישראל. כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים, זהו. אם זה, אם מפה יוצא תורה, אתה מסודר, אתה מסודר. ואותו דבר, נכון, בדיוק, נכון. תמיד האויב משתדל להגיע לעיר הבירה ולהשתלט עליה, ואז כולם, זהו, עיר הבירה נפלה, לא נשאר שום דבר. הרי לפני תשעה באב ברוך שכל ארץ ישראל הייתה חרבה, אבל עד שירושלים לא נפלה, לא נפלה, אז עדיין לא בוכים בתשעה באב. זה כי ירושלים זה ירושלים, זה הכל. ולכן כשחכמים רצו לתקן את הדבר הזה, אז מה אמרו? אמרו שיעשו פורים של ירושלים ותקן את זה. כמו שבחרו על חורבן ירושלים, צריכים בפורים לשמוח על ירושלים, בירושלים, עיר, יום מיוחד לעיר, לעיר הבירה, ירושלים. מה, זה עושים פורים כולם? זה הלב. וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו. לצום, אומרת אסתר. למה היא אמרה עליי? עליי, זה הכוונה עבור, כדי שיהיה לי את הכוח. לצום, אומרת אסתר, אין הכוונה רק לא לאכול ולא לשתות. כי אם הכוונה רק לא לאכול ולא לשתות, אז למה היא צריכה להגיד צומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו? זה כפילות. אלא להבין את משמעותו המתהרת של הצום. צומו זה הכוונה התארו. התארו. זה באמת צום מיוחד מאוד, הצום הזה. זה צום שאנחנו שמחים בו. אין לנו צום כזה. אין לנו צום כזה. צום שאנחנו שמחים בו. למה? כי אנחנו מתארים. הצום הזה הוא דבר מאוד מיוחד, כי הוא צום שאנחנו בכלל לא מתאבלים, אנחנו מתחזקים, אנחנו מתמלאים אמונה, אנחנו מתמלאים עוצמה, והעובדה שלא אוכלים ולא שותים לא מפריע. זה כבר מדרגת עולם הבא, רבותיי, שאין לא אכילה ולא שתייה, ולא מרגישים חיסרון, לא מרגישים חיסרון. בעצם העובדה שצמים, לא מרגישים חיסרון, מתארים, מתארים, מתעלים. לא עכשיו עסוקים בשלוש שעות לבשל ולאכול. מתארים, לא צריכים, אנחנו לא צריכים את זה. אנחנו כוח רוחני שלא צריך אכילה ושתייה. עם ישראל הוא כוח רוחני נשמתי, הוא לא צריך אכילה ושתייה. זהו.
זה מה שאומרת אסתר. איך עשו להפיל אותנו? במשתה. גם אתם כמו כולם, גם אתם רוצים אוכל, וגם אתם מוכנים לשתות, וגם אתם כמו כולם, כמו כולם. אתם היהודים לא שונים מכולם, רק עוד נותנים לכם לאכול ולשתות, זהו, אתם מבסוטים. מה אומרת אסתר? אנחנו נוכיח שאנחנו חיים בלי אוכל ובלי שיעה. רבותיי, הדבר הזה הוא כל כך גדול שכתוב שימי פורים לא יעברו מן העולם. לא יעברו מן העולם, זה כבר מדרגת עולם הבא. זה לא יתבטל הדבר הזה. המדרגה הנפלאה הזאת היא לא תתבטל, ההפך, היא תגבר. ביסוד הצום צריך לבוא לידי ביטוי החפץ לגבור על הנטיות החומרניות והאנוכיות, אגואיסטיות, החוצצות בין האדם לבורו ובין איש לרעו, וכך תתגלה הערת נשמת הכלל שבאומה. צריך להוריד את הגוף קצת כדי קצת לראות את הנשמה שבכל אחד. הערת חיים עליונה זו היא מכת מחץ למלכיות, שכל עניינה הוא להפוך את העולם לאלמא דפירודה, לעולם שבו אין קשר אחדותי בין כל החלקיו ובין איש לרעהו. אתם מבינים? המלאק הוא רוצה פה פירוד. איך עותנים? מתעסקים באוכל ושתייה ודואגים לעוד אוכל. איך המלאק משכנע? איך הוא משכנע? איך הוא משכנע? אתם יודעים איך הוא משכנע? מה זה הבנימין הזה שכל הזמן צועק? יש לנו הסכם. עם ההסכם הזה כלכלה פתוחה, כולם יוכלו לקבל כסף. איש ימיני. כולם יקבלו כסף. שמעתם מה שהוא אמר אתמול? הבמבה, מה הוא אמר? הוא אמר, אני יותר דואג שלא ייחתם הסכם עם פרס, עם איראן, מאשר הסכנה שהוא ראש ממשלת ישראל מדבר עליה ומנסה להפחיד את העולם. אני יותר דואג על זה, כי אם לא יהיה הסכם, מה יהיה? זה מה שמטריד אותו. זה המלכיות, זה בדיוק המלכיות. מה? אתה לא שם את זה? זה בזמן שראש הממשלה דיבר, הוא בכוונה, בזמן שראש הממשלה דיבר, הוא כל הזמן שלח מסרים לכל העולם, והוא ביקש מהאירופאים להצטרף לזה. והאירופאים, בזמן שראש הממשלה דיבר, אומר, סתם, הוא מנסה להפחיד את כולם. אתם מבינים? רק אחד צדיק שמע, הוא אמר, תדעו לכם, בנימין נתניהו זה הצ'רצ'יל של היום. סנטור אחד, הוא אמר, זה הצ'רצ'יל של היום, אתם לא רואים מה שהולך להיות. הייתי הולך לסוף העולם כדי להגיד מה שהוא אומר עכשיו. אבל ההוא שמע, אומר, איכם, מה אתם עושים? ניתן לכם כסף, דולרים. מה אתם עכשיו, מה דואגים? אכול ושתו, כי מחר נמות. יאללה. כולם יתפוצצו, מה אכפת? העיקר שיתפוצצו עם צלחת מלאה. אם יש אוכל, אורז, פרסי בתוך הצלחת, מה אכפת לך? שכולם יתפוצצו. אתם מבינים? זה הסיפור, זה מה שכתוב פה. לכן אנחנו צמים. כי אנחנו מוכיחים שהכוח שלנו לא תלוי באוכל ולא בשתייה. לא אכפת לנו אוכל ולא אכפת לנו לשתות. זה לא מה שיעשה אותנו חזק או חזקים או חלשים. מה אכפת לנו עכשיו, לאכול או לא לאכול? אנחנו חיים בלי אוכל. ואני ונערותיי הצום כן.
אילו הייתה כוונת אסתר שגם היא תצום שלושת ימים לילה ויום כמו כולם, לא הייתה צריך לומר כן, ואני ונערותיי עצום. מה זה כן? מה היא התכוונה כשאמרה כן? מה היא התכוונה? מה היא רוצה במילה כן? המילה כן מלמדת על איכות הצום. זהו צום הנעשה מתוך הבנת המשמעות המתארת ומגבשת את כל העם לחטיבה אחת. זהו, אין עשירים, אין עניים. הרי כל היום מה מספרים פה? שהמדינה הזאת, רבותיי, יש לה עשירים, עניים, עניים, עשירים. אם כולם היו צמים היום, אין עשירים, אין עניים, כולם לא אוכלים. זהו. אם היו רוצים לתקן את הסיפור האמיתי, אתם מבינים? איש פוליטי אתמול היה, הלך להסתובב כדי לקבל קולות לבחירות. מה הוא אמר? הוא אמר, נכון שאיראן זה סכנה, אבל הסכנה הלא פחות גדולה זה העניים שיש כאן. טוב, בסדר. אתה מאשים אותו שהוא מפחיד את העם עם איראן, ואתה מפחיד את העם עם העניים, שכמובן אתם רואים, אגב, כמה אנשים ברחובות וכמה אנשים בזה. נכון? אז מצאו פטנט. איך מפחידים? שאנחנו עם של עניים. כולם עניים, אגב. גם אם אתם לא ידעתם, אתם חלק מן העניים. כי כל שנה צריכים להוסיף מיליון עניים. אם הביטוח לאומי לא יודע כל שנה שיש עוד מיליון עניים, יגידו לו, לא מגיע לך כסף. אז כל שנה הוא חייב להודיע שיש תוספת של מיליון עניים. בסוף יהיו יותר עניים מאנשים שגרים במדינת ישראל. אני אומר לך, יום אחד יהיה מצחיק כזה, זה יהיה פורים אמיתי, יודיעו שיש 7 מיליון עניים, ומישהו יגיד, אבל יש רק 6 מיליון יהודים, יגידו, לא נורא, עזוב, העיקר שיש עניים. מהבוקר עד הלילה, עניים, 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 עניים. ברור שיש עניים, אז בשביל מה אנחנו עושים מתנות לביונים? בשביל מה יש כל הזמן אגודות של חסד? ומי עושה יותר חסד בעולם מאשר עם ישראל עם עצמו ועם העולם כולו? אז זה אתה מדבר? כמה מיליארדים פה במדינה הולכים לחסד? דיברת על זה פעם? לא? עניים? כולם עניים? אני גר בתל אביב במקום די טוב, אבל אני דואג לעניים. דואגים לעניים, וככה יפכו להיות המנהיגים של עם עני, להיות עם עני בארצנו. זה התקווה החדשה. איך עובדים על המוח של האנשים? זה לא יאומן, זה לא יאומן. וסליחו לי, חושבים שאנחנו טיפשים, זה הבעיה. משכנע אותנו שאנחנו טיפשים. זה לא יאומן. זהו צום הנעשה מתוך הבנת המשמעות המתארת ומגבשת את כל העם לחטיבה אחת. לכן נאמר, ואני ונערותיי עצום כן. רבים בלשון יחיד. אני ונערותיי זה רבים, עצום זה לשון יחיד. כולנו נהפוך להיות איש אחד. למה? כי היום כולנו לא אוכלים, כולנו היום עניים. אז אנחנו מאוחדים בעניות, בעניות הגוף, אבל באושר של חוכמה ורוחניות ונשמה. מדרגת הצום תהיה מכוונת לגלות את הממד האחדותי שבאומה. אם כולם היו מכריזים, כל המפלגות היו מודיעות שהיום צמים, הכל היה מסתדר. אין עניים, אין עשירים, אין תל אביבים ואין ירושלמים. כולם עם אחד. אמן, כן יהיה רצון. רבותיי, אתם באים מחר? כן, כן, לא. רציתי לדעת שאני לא פה לבד.